אז הכלי החדש הזה של גוגל נקרא ImageFX, הוא מאפשר לנו ליצור תמונות בעקביות, בכל מיני גדלים, בכל מיני צורות, ובצורה סופר פשוטה, לא צריך יכולות טכניות בכלל. אז בואו תראו איך אנחנו עושים את זה ביחד, צוללים. טוב, אז מה שאנחנו רואים פה בעצם בממשק הזה של ImageFX, אנחנו יכולים לראות, קודם כל, בחלק הימני יש לנו תצוגה של תמונות, אוקיי, אפשר להעביר לתצוגות או לתצוגה מוגדלת על כל תמונה, או בתצוגה שמאפשרת לנו לראות את כל התמונות אחת מול השנייה. בצד שמאל יש לנו את הפרומפט, כאן אנחנו מכניסים את ההנחיה של התמונה, יש לנו אפשרות להעתיק את הפרומפט, יש לנו אפשרות לייצר מההתחלה, ותכף תראו משהו ממש ממש מגניב, שאם אני מגיע בעצם בלי השראה בכלל, תראו איך הוא מאפשר לי לייצר כאלה תמונות. למטה אתם רואים, בעצם יש לנו כל מיני אפשרויות להוסיף חלקים לפרומפטים שלנו, בעצם פרמטרים שיאפשרו לנו לדייק את התוצרים. אני אראה לכם תכף הדגמה איך זה עובד בדיוק. מתחת יש לנו את הסיד, ברגע שאנחנו נעולים על תמונה מסוימת ורוצים לייצר לה המשכיות, אנחנו יכולים לנעול פה את הסיד, ואז בעצם שאר התמונות ימשיכו והתפתחו מאותה הנקודה, הם ישמרו בעצם על חיבור לסיד המקורי, ועל בסיסו הם יתחילו לייצר את שאר האיטרציות. למטה מה שאתם רואים, יש לנו בעצם אפשרות לבחור מודל, כרגע יש פה רק את Imagen 4, ויש לנו אפשרות, שזה החלק היותר מעניין, לייצר את זה ממש בכל מיני גדלים, בהתאם לצורך שלנו. אם אנחנו רוצים לייצר משהו לרשת חברתית, אם אנחנו רוצים לייצר איזשהו thumbnail או כל פרסומת לרוחב, או לחילופין לעשות קרוסלה, אז הכל אפשר לעשות דרך הסייזים פה. אז בואו נראה תכלס איך אנחנו עובדים עם הדבר הזה. טוב, אז נגיד שאין לי רעיון ואני לא יודע מה אני רוצה לייצר, אני יכול למחוק פה את הפרומפט, ולבקש ללחוץ על הכפתור I'm feeling lucky, ואני מקבל כל מיני רעיונות. בואו נראה מה אנחנו מקבלים. אוקיי, יש לנו פה משהו נחמד. נגיד שאני לא רוצה לרוץ על הסגנון הזה, אני רוצה משהו אחר. עד שאני מוצא משהו שאני רוצה לרוץ איתו. עכשיו שימו לב שכל פעם שאני מייצר תמונה חדשה, הוא מייצר סיד חדש, שברגע שאני ארצה להמשיך איתו, אני אנעל אותו. בואו נראה, עשיתי כל מיני איטרציות, אני יכול דרך פה לחזור לכל מיני דברים שעשיתי מקודם, אז שימו לב שיש לי פה משהו ממש חמוד, שאני רוצה ללכת איתו. אז בואו ננסה לייצר משהו עקבי מהדבר הזה, נאמר שאנחנו רוצים לעשות איזשהו סיפור מגניב, שמדבר על כל מיני ערים בעולם. אז קודם כל אנחנו יכולים לבחור פה את המידות של ה-Creative, נגיד שאנחנו נשארים פה בלנדסקייפ, ועכשיו אני רוצה בעצם לייצר איטרציות על הסגנון הזה. אז קודם כל, מה שאני הולך לעשות, אני רוצה לבחון את זה בכל מיני צורות, אז נגיד שאני רוצה לראות את זה כאבסטרקט. בואו נראה איך זה ייראה. אוקיי, אז פה הוא שינה את הסגנון ליותר אבסטרקטי כזה, בואו ננסה לראות אם אנחנו הולכים לסגנון אחר. שימו לב לדרופ דאון הזה, שהוא בעצם כשהוספנו את הפרמטר, הוא הוסיף לנו דרופ דאון לתוך הסיפור. אוקיי, זה נראה לי ממש ממש מגניב. עכשיו בואו נראה מה יקרה כשאני בוחר סוג מצלמה אחר. אז נתחיל ב-35 מילימטר. שימו לב שאנחנו ממש כבר צמודים לדיזיין, ואנחנו רק מחליפים כל מיני דיוקים על הפרומפטים. אוקיי, אז עכשיו בואו נראה מה ההבדל בין זה ל-8 מילימטר. בואו נראה מה אנחנו מקבלים. אוקיי, אנחנו מקבלים ממש זווית צילום שונה. אוקיי, אז פה עשיתי ממש, הלכתי איתו כבר לסגנון ממש מגניב, ועכשיו, אחרי שבעצם אני סגור על זה, והסיד שלי נעול, אני יכול עכשיו לייצר את הסצנה הזאת בכל מיני ערים בעולם. בואו ננסה לעשות את זה נגיד בניו יורק. ואני אתן לו לייצר. אוקיי, אז יש לנו פה ממש בניינים מניו יורק, ואז בואו נראה איך זה נראה אם אני בוחר את פריז. ושימו לב איך הוא ממש שומר על עקביות בין הסצנות האלה. אז יש לנו פה את מגדל אייפל, בנוי מבגטים. בואו ננסה.
לעשות את מצרים. אז הוא עשה את הנילוס מלא בשוקולד. בואו ננסה לראות את לונדון. אז אפשר לראות פה ממש את לונדון, שימו לב איזה יופי. וכן הלאה, אני יכול ממש לבחור כל מיני ערים בעולם. אוקיי, אז הנה, תראו כמה ניסיונות עשינו ואיך הוא שמר על עקביות בין הערים. פשוט מגניב. עכשיו, כל מה שנשאר לי, נגיד שרציתי להוריד את התמונה, אז אני בוחר את אחת התמונות, פשוט פה על דאונלוד, וזה הכל. יש לי את התמונה, אני שומר אותה על המחשב, וכמובן אני יכול לעשות איזה עריכה שאני רוצה, אני יכול אפילו לקחת את ננו בננה ולהגיד לו להזיז את המכוניות, או לשנות את המבנים, או מה שאני רק רוצה, אבל שימו לב איך אנחנו יוצרים ממש בסיס עבודה מגניב, ובואו אני אראה לכם עוד משהו מגניב פה. טוב, אז יש פה עוד איזושהי תמונה מגניבה שגם בה יש איזושהי עיר בתוך בלוט, ובואו ננסה לנעול את התמונה הזאת ולהכניס כל מיני ערים בעולם. אז נכניס פה את, נגיד, תראו איזה יופי, ירושלים בתוך הבלוט. בואו ניקח את לוס אנג'לס, מגניב ממש. אפילו שם את הוליווד פה בשלט למעלה על הגבעות, מגניב ממש. אז זהו, אז בקיצור, נגיד שאני רוצה לקחת את התמונה, אמרנו, עושה דאונלוד, מוריד למחשב, ויכול להעביר את זה לקנווה או לכל כלי אחר שאני עובד איתו לצורכי עריכה. זהו, ספרו לי אם אהבתם. תודה רבה.